אוקיי, מה שאנחנו הולכים לעבור עכשיו זה תרגול בהרדמה וטיפול נמרץ. נתחיל עם השאלה הראשונה, שמדברת על חולה אסמטי שצריך לעבור הרדמה, ובעצם שואלים אותנו איזה תרופת הרדמה מתאימה לחולים אסמטיים. זאת בעצם תרופה שצריכה להיות ברונכודילטורית, תרופה שטובה לאסמטיים. דרך אגב, באופן כללי אני חושב שכדאי להסתכל על השאלה, לעצור את הסרטון, לחשוב על התשובות, ואז רק לשמוע מה שאני אומר. אוקיי, אז פרופופן אנחנו מכירים, תרופה להרדמה טובה, מידאזולם זה בנזודיאזפין, אטומטית גם תרופה להרדמה, ותיאופנטל ברביטורט פחות משתמשים בו. אוקיי, אז תרופת הרדמה טובה לאסמטים זה פרופופול, די ישיר השאלה הזאת, אין לי הרבה מה להכיל. שאלה הבאה, זה בעוד 3 חודשים, חסימת מי עקב התפשלות, מדוע לא משתמשים בסוקסינל חולין ומטופלת זו? אז קודם כל, סוקסינל חולין, מה שנקרא סקולין, זו תרופת הרדמה בקבוצת הפולריזינג אייג'נס, זאת אומרת שהיא נקשרת לרצפטור ניקוטין בנוירון מסקולר ג'אנקשן וגורמת להפעלה, לפולריזציה של של השריר, וככה בעצם בסופו של דבר לעודף פולריזציה וככה לשיתוק. לכן בתרופות פולריזינג, למשל סוקסינל חולין, כלומר סקולין, זה יכול לעשות פסיקולציות ותנועות של השרירים בהתחלה עד שזה מביא לעודף פעילות וכתוצאה מזה לשיתוק. אוקיי, זה תחת הקבוצה של פולריזינג, כן, מכתבים מה שנקרא. קבוצה שנייה מקבילה לה זה non-depolarizing agents, שהמייצג שם וזה שנמצא הכי הרבה שימוש זה רוקורוניום. שאיך שהם עובדים זה לחסום את הרצפטור הניקוטיני וככה לגרום לשיתוק. מה זה משנה לנו? מה זה חשוב לנו? אז זה חשוב לנו, אחד הדברים החשובים מאוד זה האנטידוט. בעוד של non-depolarizing יש אנטידוט לאצטין החולין אסטרז אינהיביטורס, יש אנטידוט, לא יודע אם זה בדיוק זה, אבל לעומת זה לדפולריזינג אייג'נט, לסוקסין החולין לסקולין, אין אנטידוט. מה שמביא לכך שיש כאלה שאומרים שסקולין מתאים רק לדברים כמו למשל rapid sequence induction באינטובציות, ויותר משתמשים ברוקורוניום בקבוצה של הנון-דפולריזינג. שוב פעם, לנון-דפולריזינג יש אנטידוט, לפולריזינג אין אנטידוט. לא רק זה, אלא גם שאחרי הרדמות, לפעמים יש שהשיתוק לא ממש עבר, לא מספיק עבר. טופל, יש לו כל מיני סחרחורות, תחושה ודברים כאלה. בנון-דפולריזינג אפשר לתת נאוסטיגמינים עם אטרופין, שנאוסטיגמין הוא צינכרוניסטרז אינהיביטור, שעושים רוורסיה לשיתוק שרירים וככה מוציאים את המטופל. אוקיי, אז סוקסינל חולין שהוא פעם פולריזינג אייג'נט, ולסוקסינל חולין לא רק זה, אלא יש לו גם הרבה מאוד בעיות. יופי, הנה, יש פה את האנטידוט. הנה, האנטידוט זה סוגמדקס. לא יודע בדיוק מה הוא עושה, אבל זה האנטידוט של non-depolarizing. לפולריזינג אין. אוקיי, אז אתם רואים פה את הדפולריזינג, את הסוקסינל חולין, את הסקולין כמייצג שלהם, ואלה הבעיות של סקולין. ברדיקרדיה, היפרטרמיה משמעותית, היפרקלמיה, פסיקולציות, ובבדואים יש מה שנקרא פסאודו חולינסטרז דפישנסי, מה שיכול לגרום לזה שיהיה להם שיתוק ממושך. עכשיו אין אנטידוט, אז אם יש שיתוק ממושך אנחנו פשוט מחכים שהתרופה תתפנה. אוקיי, אלה בעיות של סקולין. אבל מה אתם רואים פה בהתחלה? הוא יכול לגרום ברדיקרדיה. לא סתם שסקולין, אותו דפולריזינג, יכול לגרום לטכיקרדיה, לברדיקרדיה, אלה זה קורה בעיקר בילדים. ופה בשאלה באמת שאלו אותנו על ב3 חודשים, ו שכיחות זה אמרנו בבדואים, כאבי שרירים לא ראיתי שזה קשור, חשש לנתיב אוויר קשה, לא רואה איך זה קשור, אבל ברדיקרדיה אמרנו שזה במיוחד בילדים, לכן זאת התשובה גם שמתאימה לדעתי. ברדיקרדיה וסכנה לדום לב. שאלה הבאה, 32 חולים מספיקת כלבת מטופלת בדיאליזה. הורדם באמצעות סקולין, לטומידייט, מידה זולם ומורפין, מיד לאחר מכן פיתח פרפור חדרים מהגורם הסביר ביותר לכך. עכשיו תזכרו שיש תרופות שמתפנות דרך הכליות, לכן כשיש מטופל עם דיאליזה אנחנו מספיקת כליות, בעצם אנחנו חושבים שחלק מהתרופות הצטברו והגרמו לתופעות לוואי של עודף, עודף בעצם. אוקיי, שאלים אותנו פרפור חדרים, מה יכול להיות? אז תסתכלו רגע, אטומידייט, מידה זולם ומורפין, לא ממש, מורפין גורם, אנחנו יודעים, לזה שאנשים לא ינשמו, דיכוי נשימתי וכו' וכו', מידה זולם, בנזודיאזפין, בהתאם לכך גם יקרום ל... יש נוניות ודברים כאלה. אטומידייט, הנה אטומידייט,
בואו נראה את התופעת לוואי שלו. הנה, תופעות לוואי: דיכוי אדרנל, כאב חזק בזמן הזרקה, מיוקלונוס, בחילות והקרות וגירוי ורידי וטרומבופלביטיס. זה גם, אנחנו רואים שאין ממש קשר. אז נשאר לנו באמת רק סקולין, וסקולין לפני רגע, אם אתם זוכרים מה ראינו בתופעות לוואי שלו, בין היתר זה היה היפרקלמיה, נכון? בואו נראה את שנייה שוב פעם סקולין, והנה אתם תראו פה את ההיפרקלמיה. היפרקלמיה כמובן יכולה לגרום להפרעות קצב. ואתם רואים שכתוב שבסיכון גבוה באי ספיקת כליות, מה שמתאים למטופל שלה. לכן, התשובה פה, אני הייתי הולך לסקולין. כן? פרפור חדרים, מטופל עם אי ספיקת כליות. סקולין יש לו שהוא depolarizing agent לרלקסציה של שרירים, בעייתי. ילד בן 4 חודשים מגיע לניתוח תיקון בקע מפסעתי לא קלו, בדרך כלל אישה ורידית מהו החומר הרדמה המועדף. זה בעצם גזי הרדמה, ובגלל זה הרדמה יש בעיות שחלקם עושים איריטציה לדרכי האוויר כי הם מאוד חריפים. לכן יש גזי הרדמה שהם נעימים לנשימה, ולכן הם גם טובים לאינדוקציה של הרדמה, כי זה לא עושה להם איריטציה לדרכי האוויר, כי זה לא ריח חריף. אז הנה אתם רואים פה את גזי ההרדמה, NO, הלוטן שלא ממש משתמשים בו, איזופלורן, סבופלורן שעליו שאלו בין היתר, אוקיי, למה אמרתי על סבופלורן שעליו שאלו? כי תסתכלו, אם תסתכלו על סבופלורן אתם תראו בעל ריח נעים ויכול לשמש לאינדוקציה בילדים, לכן הוא המתאים. לעומתו, תסתכלו למשל על איזופלורן, אוקיי, בעל ריח חריף לכן אינו טוב לאינדוקציה. למשל תסתכלו על דספלורן, גם הוא גז בעל ריח חריף מאוד ולכן לא רלוונטי לאינדוקציית הרדמה. אוקיי, יופי. אז אנחנו מבינים שאם אנחנו רוצים לעשות אינדוקציה להרדמה אנחנו צריכים משהו שהוא לא חריף מדי. סבופלורן הוא הגז הרדמה המתאים, בייחוד בילד, לכן אני חושב שהתשובה היא ב'. אוקיי, 34, מה היתרון בסבופלורן? קראנו את זה, לא גורם לגירוי דרכי האוויר, וטוב שנראה גם שהוא שפיר מאוד מבחינה קרדיאלית. לעומת זה תראו למשל את איזופלורן, הוא מביא לטכיקרדיה, יגידה בקרדיאק ארטפוט, ולכן הוא בסיכון בחולים עם קרדיאק קורנרי ארטרי דזיז. אוקיי? הוא גם יכול לגרום ל-ICP מוגבר, וגם יש לו ריח חריף. לעומתו איזופלורן, ריח נעים, אונסט מהיר, שפיר, נשמע מאוד שפיר קרדיאלית, נשמע מאוד טוב לאינדוקציה של הרדמה. לכן אנחנו נבחר אותו בילדים, ומה שאלו פה? מה היתרון בו? הוא לא גורם לגירוי דרכי אוויר, זאת דעתי בתשובה, בגלל שהוא בעל ריח נעים. כן? אוקיי. מתי קטמין יכול לגרום לירידה בלחץ דם? זאת שאלה קצת טריקית. כי קטמין, אחד היתרונות של קטמין, זה דווקא שהוא טוב במתאר של טראומות, במתאר של סכנה ללחץ דם נמוך, בגלל שהוא שומר על לחץ דם, הוא גורם להפרשה של קטחולמינים וכו' וכו'. אבל, אחד היוצא דופן, אם אני אצליח להגיע פה לקטמין יהיה טוב, אחד היוצא דופן, הנה אתם רואים, בעל אפקט אנלגטי סומטי חזק, הנה, במיוחד במתאר של טראומה וסיכון אמודינמי, אז דווקא קטמין טוב. אוקיי? במתאר של שוק וטראומה, שכן לא מוריד לחץ דם, להפך, מעודד שחרור קטחולמינים אנדרוגנים, לכן הוא דווקא שומר על לחץ דם. אז השאלה היא בעצם מתי הוא יגרום לירידה בלחץ דם. אז הנקודה היא כזאת, בדיוק מהנקודה הזאת, הוא מעודד שחרור קטחולמינים. אז מה יקרה בחולה שהוא מאוד מאוד בשוק? אם החולה מדולדל מבחינת רזרבה סימפתטית, כלומר מצבי שוק עמוק והיפובולמיה קשה, סיכון גבוה דווקא שקטמין יפיל לחץ דם. הוא במקור בכלל מפיל לחץ דם, קרדיו דפרסנט קטמין. אבל בגלל שהוא מוציא את כל הקטחולמינים וזה כנראה הוא שומר לנו על לחץ דם, ואז מעלה אותו. וגם יש עוד בעיה בקטמין שהוא מעלה ICP, בגלל שהוא מעלה צרבה. אוקיי? גם עוד בעיה בקטמין. בכל אופן, אז זה הטריק בקטמין. באופן כללי, הוא טוב מאוד, בייחוד מתאר של טראומה, בייחוד מתאר של סיכון המודינמי, כי הוא שומר על לחץ דם, כי הוא מפריש קטחולמינים. אבל אם הוא מטופל בשוק מאוד עמוק, לעומת שוק המורגי דרגה 4 או מאוד היפובולמי, אז דווקא הקטמין הזה יגרום לנו לתת לחץ דם. מעניין למה אמרו היפובולמיה קשה, כי זה לא בדיוק ירידה של קטחולמינים, אז זה... טוב, אוקיי, זה היה נקודה. ילד ששתה מיץ תפוחים צלול לפני שעתיים וחצי, כמה זמן יש להתאים בצום? כמובן עד לניתוח. עכשיו, בנוזלים צלולים, הזמן, אם נדבר על נוזלים צלולים, זמן שיש להמתין, אבל הנקודה היא על צלולים, כן? הזמן שיש להמתין הוא 2 שעות עד הרדמה.
הילד הזה אחרי שעתיים וחצי, אחרי נוזלים שהדגישו שהם פלולים, לכן אפשר להרדים אותו כעת לדעתי. אחרי ארוחה, דרך אגב, צריך לחכות 6 שעות, אחרי הנקה, חלב אם זה סביב 4 שעות, משהו כזה, 3 שעות, יש שתי הגדרות בדיוק, אבל את הדברים הגדולים, נוזלים פלולים, שעתיים, ארוחה אחרונה, 6 שעות. אלה הדברים הגדולים שכדאי לזכור לדעתי. אני יודע, מניעים חלב פרה, חלב אם, איפשהו 4 שעות ודברים כאלה. אוקיי, אז אפשר להרדים אותו עכשיו. שאלה 37, מטופה, מנותח קיבל רוקורוניום, אסמרון, ששוב פעם, רוקורוניום, איזה קבוצה הוא? הוא הנון-דפולריזינג, יש לו אנטידוט, ואפשר לעשות לו ריברס. חשוב לזכור את זה. מנותח קיבל רוקורוניום, כחצי שעה לאחר סיום ניתוח, מבולבל, מתלונן כאבים, טשטוש ראייה, שימו לב, תוף 07. תוף זה, עושים גירוי חשמלי ליד ובודקים את התגובה של השריר. מעל 0.9 תוף, אנחנו מחשיבים את זה שהמטופל כבר לא בשיתוק. מתחת ל-0.9, מתחת ל-90%, המטופל עדיין בשיתוק. פה התוף הוא 0.7, אז מסקנה, המטופל עדיין משותק, לפחות חלקית. ובנון-דפולרייזינג, כלומר אחרי הרדמות, אנחנו יכולים לעשות מה שנקרא רוורס. רוורס לתהליך השיתוק, זה קורה בעזרת נאוסטיגמין ואטרופין. נאוסטיגמין ואטרופין, אני יכול למצוא לכם את זה פה, אם לא, לא נורא. הנה, פה. יציאה מרלקסציה על ידי, אתם רואים פה? יציאה מרלקסציה על ידי מתן רוורס, נאוסטיגמין ואטרופין. לצורך יציאה מרלקסציה, סיום ניתוח, נותנים רוורס, שהוא מכיל נאוסטיגמין ואטרופין, ושימו לב, הכוונה לרלקסציה השכיחה כיום עם נון-דפולרייזינג. אוקיי? דרך אגב, האטרופין ניתן בגלל הנאוסטיגמין בכלל, שיכול לגרום לריאוי יתר. והנה, אתם רואים פה את העניין על התוף. אז תוף הוא לצורך הערכת יעילות היציאה מרלקסציה או יעילות הרלקסציה, כאשר הגבול שלנו הוא 90%. אוקיי? עושים קיבוצים ביד, נותנים גירויים חשמליים, ואדם משותק לחלוטין לא נראה שום קיבוץ. יחס התוף מעל 90%, הקיבוץ הרביעי הוא לפחות 90% מהצד של הגיבוי הראשון. יחס גבוה מ-90 נחשב חזרה מספקת לתפקוד שרי. מתחת עדיין נחשב משותק שרירים. שוב פעם, אצלנו זה 0.7, בפרט קטן מ-0.9, לכן המטופל עדיין משותק, הוא שותק על ידי נון-דפולרייזינג, אז אנחנו נותנים לו נאוסטיגמין ואטרופין. אוקיי. למי הבאים יש אינדיקציה לתת הזנטרייז? זאת שאלה מאוד מאוד לא ברורה, אבל, כאילו, דווקא די ברורה, אבל פשוט התשובה שם לא זה. אז בעצם מדברים פה על הזנה אנטרלית, בואו נראה. כשאנחנו הולכים לפה, בואו נלך להזנה אנטרלית ופרנטרלית. יש שם אינדיקציות וקונטרה-אינדיקציות, לכן אני רוצה להראות לכם את זה. הנה. אז אתם רואים שיש קודם כל תנאים להזנה אנטרלית, שזה יש שלושה תנאים. לפחות 1 מטר של מעי תפקודי, אי לא יוצא כלביו תקין, נטי אוויר פטנטי. כן, והזנה אנטרלית הם כנראה מתכוונים לזונדות, פגים ודברים כאלה, דרך המעי זה העיקר. ולא פרה-אנטרלית, כלומר לא TPN ודברים כאלה. עכשיו יש קונטרה-אינדיקציות להזנה אנטרלית, למשל תסתכלו שיש פה אי יציבות המודינמית, זה קונטרה-אינדיקציה. ומה אנחנו הולכים לשאלה? ואנחנו רואים מטופל לא יציב המודינמית, לכן לא טוב, אי אפשר להזין אותו אנטרלית. אין גישה ל-GI, זה חשב, אוקיי, תזכרו את זה. שורט באול סינדרום, או צריך לפחות 1 מטר של מעי, נכון? עכשיו מה יש פה? יש שורט באול עם מעי בגודל 80 סנטימטר, קודם כל זה שורט באול, דבר שני זה מתחת למטר, לכן גם זה לא מתאים להזנה אנטרלית. גידול החוסם באמצע הוושט, אני חושב שזה פשוט קונטרה אינדיקציה מזה שאין לנו גישה ל-GI. משום מה התשובות כתבו שזה התשובה, לא ברור לי למה. פיסטולה אנדוקרינית מפרישה עכשיו. זה גם קטע, כי high output פיסטולה זה גם קונטרה אינדיקציה להזנה אנטרלית, לכן גם זה לא מתאים. עכשיו מטופל אחרי מזנטריק איבנט לא מצאתי איזה קונטרה אינדיקציה, תסתכלו פה, האם אתם רואים פה איזושהי קונטרה אינדיקציה? מזנטריק איבנט, אני לא רואה ממש קונטרה אינדיקציה. הוא לא יציב מודינמית, אין לו איזו חסימת מעי, יש גישה ל-GI, טוב, לא יודע. אז זה מה שאני הייתי מסמן, התשובות לא סימנו את זה. אוקיי. אז זה היה נקודה עם אינדיקציות להזנה אינטרלית. עכשיו, בעיקרון, יש גם אינדיקציות ל-TPN. GI לא תפקודי, החלה אינטרלית קונטרה אינדיקציה, צורך בבאול רסט, או תת תזונה חמורה, חוסר יכולת לאכול מעל 7 ימים. אוקיי?
סליחה, סליחה. רק תיקון קטן, כשאומרים הזנה אינטרלית, אני חושב שלא הבנתי את זה נכון, אמרתי פג ואני חושב שאני טועה. שפג לא נחשב הזנה אינטרלית, אלא הכוונה היא ל... הכוונה היא לזונדות וכאלה. הזנה בצינור, בואו נראה. זונדה, גסטוסטום אנדוסקופי. הנה, פג זה כן הזנה אינטרלית. טוב, אז לא טעיתי. וחתן קדם בדופן הבטן, אוקיי, כן, זה חלק מהזנה אינטרלית. אוקיי, אז מה הם התכוונו בהזנה פארנטרלית? הזנה תוך ורידית הכוונה. אוקיי. טוב, זה חל בלבול, אבל טוב היה לתת את זה יופי. אוקיי, אז זה האינדיקציות להזנה ב-TPN. אולי זה חלק מהזנה אינטרלית פשוט. אוקיי. אז ג'י לא תפקודי, החלה אינטרלית קונטר אינדיקציה, אז כנראה זה פאר אינטרלית. ממש מציק. טוב, צורך הבעלות, תת תזונה חמורה או חוסר יכולת, פלוס חוסר יכולת לאכול. אוקיי. עכשיו, מה נכון לגבי ההנשמה ב-Pressure Support Ventilation? יש הרבה סוגי הנשמה. עכשיו, Pressure Support Ventilation זה תחת, יש הנשמה מבוססת נפח ויש הנשמה מבוססת לחץ. בתוך כל ההנשמה יש קצוות. הנשמה שהמכונה מאוד שולטת על הנשימה, או הנשמה שהמכונה מאוד מוותרת למטופל ורק מסייעת לו. עכשיו, Pressure Support בדיוק העניין של מסייעת, וזה תחת הנשמה מבוססת לחץ. שההנשמה פרשר ספורט פשוט תומכת בנשימות העצמוניות של המטופל. לכן הכוונה היא למטופלים שהם יחסית לא בסדציה עמוקה, לפעמים משתמשים בזה כדי לצאת מסדציה, היא מאוד נוחה למטופל כי היא משתפת איתו פעולה עם הנשימות שלו. לכן, יכולה לגרום להיפו-ונטילציה, כי אם המטופל בסדציה נגיד עמוקה מאוד, אז הוא פשוט לא ינשום והמכונה בפרשר ספורט, רק תומכת בנשימות העצמוניות שלו, יגרם להיפו-ונטילציה. אוקיי. זהו. אז, אולי אני רוצה להגיד עוד משהו על הנשמות. יש הנשמה תחת נפח, תחת לחץ, אמרנו, ובכל אחת יש קצוות, בין אם זה הקצה שמאוד בנפח, זה mechanical control ventilation, זה תחת נפח שמאוד שולט במטופל, ותחת לחץ זה pressure control ventilation שמאוד שולט במטופל. לעומת זה, בנפח יש את הסימב, שזה מה שמאוד מוותר למטופל ורק עוזר לו, ובפרשר זה pressure support ventilation שתומכת. יש ביניהם assist control וכאלה שהם באמצע, הם בין לתמוך במטופל לנשום לבד. אולי כן כדי שאני אראה לכם רק את ה... הרדמה וטכניקות הנשמה 318, בואו רק נסתכל במבט חטוף על ההנשמות. אם נגיע לזה, אם לא, אז נוותר, בואו נראה. הנה, טכניקות הנשמה. עכשיו הנה, זה הנשמה תלוית נפח, אוקיי? והנה אתם רואים פה את ההנשמות, כאשר בקצה הזה נמצא הנשמה שמאוד שולטת בנשימה, ובקצה הזה הסים זה מאוד מבטרת. סינכרונז אינטרמיטיאנט מכניקל ונטילשן. אז קונטרול מאוד ללא דרייב נשימתי, אנחנו מדברים על מטופלים מורדמים בחוזקה, ריפוי שרירים וחוסרי הכרה. Assist control ו-intermittent mechanical ventilation, אלה כאלה שיותר מוותרים למטופל. עשוי להיות נוח לחולה מצד אנטונומיה, אך, אוקיי? וסים זה הכי מוותר למטופל. בוא נגיד ככה. תוותר לחולה לקחת לו נשימה ותרכב על הנשימה שלו. היא יותר מוותרת לחולה. יש לנו נשמה תלוית לחץ, והנה יש לנו פה את הארבעה. כאשר Pressure Control Ventilation, זה כמו CMV, שוב פעם, נקבע לחלוטין על ידי המכונה, המכונה שולטת. פה יש Assist Control ו-SIM, שהמכונה יותר מוותרת למטופל, ואם הוא נשם, אז היא נשמת איתו. ו-Pressure Support Ventilation, זה... זאת ממש הנשמה שתלויה בנשימות הספונטניות של החולה. אוקיי? אוקיי. שים לב דרך כלל שיש סימב גם פה וגם פה, רק שימו לב, אוקיי? סימב, ורק אני אציין שוב פעם שזה פשוט נותן נשימות, אבל לפעמים מוותר על המטופל אם הוא
זה שנותן את הדרייב הנשימתי בנשימה. אוקיי, טוב. אני חושב שנתתי פה איזה נגיעה לנושא. יופי. זה היה על הנשמה וטיפול נמרץ, תודה רבה לכם. יש תיקונים ותוספות משהו כזה, בבקשה לכתוב. אם טעיתי או משהו, אז תתקנו אותי, סליחה, וזהו, זה הכל.